אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז היום אני בעצם אמשיך אתכם את סרטוני הקניות שלי לשנת 2014, והפעם אני אראה לכם פה אלו בגדים וגאדג'טים וכל מיני דברים בעצם קניתי. אז בואו נתחיל. אני בן אדם שקונה לעצמו רק מה... רק מה שהוא צריך. אז הייתי ב-Forever 21, ואתם בטח מצפים ממני להראות לכם איזה בגדים מהממים מ-Forever 21, אבל לא! תראו מה קניתי. קניתי פשוט טייץ, פשוט לספורט, כן, הוא בצבע כחול כהה. פשוט אני הייתי חייבת טייץ, וזה היה ממש זול. כמה זה עלה? זה עלה 15 שקל, אז כן. ואז הייתי ב... כן, גם ב-Forever Young הייתי, למי שלא מכיר, כן. וגם משם הייתי צריכה פשוט מכנסיים לספורט, אז כי בצבא אני עושה הרבה ספורט. כל הזמן, מדס. מי שלא יודע מה זה מדס, זה מדי ספורט. אז קניתי הפעם טייץ שחור. טייץ שחור לספורט, וכן, הוא פשוט לגמרי, וגם הוא עלה לי, כן, הוא עלה 30 שקל, וקניתי פוטר, מכנסיים קצת יותר מחממים כאלה לחורף, אתם יודעים, כי אנחנו קר, כאילו, רואים? קר. אז פוטר סגלגל כזה, מכנסיים נוחים, עם, כן. בקיצור, גם איזה, כמה זה עלה, זה נראה לי גם 30 שקל. והייתי בחנות האהובה עליי, כן, רגע, תמנון. וקניתי שם חולצות ליציאות, כי אני יוצאת פעם במיליון שנה, כי אני כל הזמן בצבא. אז קניתי את החולצת שיפון, גופיית שיפון. אומברה הזאת עם כל מיני צבעים סגלגלים ורדרדים, וכן, חמודה כזאת יפה, אהבתי. והיא, אני לא זוכרת כמה היא עלתה. כל הבגדים מתמנון היו בהנחה של 20, 30, 40 שקלים, משהו כזה. כי בתמנון תמיד יש הנחות. והגופייה הבאה היא גם גופייה מאוד חמודה, יש לה פה ניטים כזה בצדדים, מאוד אהבתי. ולמקרה שיתחיל להתחמם בקרוב, כי... קיץ כאילו, אז עדיין לא פה, אבל פשוט זה היה בהנחה. אז מכנסיים קצרים לים, לא יודעת למה, כן, משובץ, אהבתי. ומכנסיים שבאמת יש להם פשוט בד שמתאים לים, כן, שורט לבריכה או משהו, גם ממש נוח פשוט. והייתי גם בטופן, הפתעה. וקניתי שם משהו שמאוד מגניב בעיניי. הוא גם עלה לי, נראה לי, כמה הוא עלה? גם עלה לי 20 שקלים. זה בעצם כפפות רגילות. לא, זה כפפות טאץ'. זאת אומרת, אני פשוט כאילו שמה, זה ממש מחמם, רק שתדעו שבפנים זה נעים טילים. אז כן, אני שמה ואז אני לוקחת את הפלאפון שלי ועושה טאץ' וכזה סוויפ, והא, אני אראה לכם דוגמה. אז הנה, זאת אני, רגע, קיצר, כן, לא משנה. בואו נמשיך. ועוד דבר שקניתי זה אוזניות, הקרטון הזה כבר מת, אני אזרוק אותו לפח. אז כן, אוזניות גדולות שהן I Love Music, שהן גם היו בהנחה של 20 שקלים, ואת האמת שהן התקלקלו לי נורא מהר, לא מגניב לגמרי, ואנשים אמרו לי שכשאני שמה אותם אני נראית כמו חייזר, וזה אמרו לי שזה לא יפה. לא יודעת, אני פשוט ממש התלהבתי מהעיצוב של זה, כזה חשבתי שזה מגניב, וזה כזה, אומי גאד, זה כזה פינטרסט כזה, יוהו, אבל לא. וזה לא עובד טוב, אז לא. וקניתי גם עוד אוזניות של טופ 10, אוזניות עם דיבורית, אני לא זוכרת, נראה לי הם עלו 30-20 שקלים, משהו כזה, והם גם נהרסו לי די מהר. מה שממש אהבתי זה את העיצוב של החתול החמדמד הזה, אבל לצערי הם התקלקלו מאוד מהר, וגם העיצוב באוזניה השנייה נפל, אז כן, לא שווה. ואז החלטתי, מיכל, מעכשיו את משקיעה באוזניות, משקיעה כסף, כי כמה שיותר את משלמת יותר כסף על אוזניות, ככה הן עובדות יותר טוב. אז צריך לקנות משהו יקר כדי שהוא יעבוד לך להרבה מאוד זמן. זה
זהו. והמקום הבא שהייתי בו זה ורטיימר, כן, שזה לספורט כל מיני תמדים. אז מה קניתי בשם? אני אראה לכם. בעצם בצבא יש לי הנחה לנעליים, אז נעלי ספורט. אז כן, פשוט קניתי את נעלי הספורט אסיקס, כי אני כל הזמן עושה ספורט וכאילו רציתי נעלי ספורט חדשות, נוחות, וראיתי את העיצוב של הנעלי ספורט האלה. אני אראה לכם איזה מהממות הם. תראו, נפל הקופסה. הם פשוט באמת מהממות, ממש אהבתי את הוורוד ואת השחור, והן ממש ממש נוחות. אני ממש אוהבת לעשות בהן ספורט, והיה על זה הנחה מטורפת, שעדיף שאני לא אגיד את המחיר כי זה היה מטורף. וואו, 700 פחות 500, תעשו את החישוב. כבר אמרתי הנחה מטורפת. וגם הייתי צריכה לצבא. אני כל הזמן מפילה דברים, באמת, כאילו קלאמזי ממני, אין, לא קיים. וגם ממש ממש הייתי צריכה שעון יד, כי כל הזמן בצבא פותחים לי שעון. יופי, סתם לא, האמת שכבר לא, אני לא טירונית יותר, אבל פשוט בצבא, בכל מקום, אתם צריכים לדעת מה השעה, אתם צריכים שעון, פלאפון לרוב זה לא הדבר הכי שימושי, והכי כיף זה פשוט לעשות ככה ולראות את השעה במקום להוציא מהכיס את הפלאפון ולראות את השעה. אז כן, קניתי את השעון יד שכל העולם ואשתו בצבא קונים, שזה ה-G-Shock בעצם. כן, ה-G-Shock שעון מאוד טוב ומאוד מפורסם, עמיד במים, מחזיק למאות אלפי שנים. אם הוא נופל, נשבר, נה, הוא לא נשבר, אמרתי נשבר, הוא לא נשבר, הוא. הבן אדם הזה יש לו 9 נשמות, סבבה? וגם זה עלה בסביבות ה... לא זוכרת? לא זוכרת. היה לי 300 ומשהו שקל. וזהו, זה כל מה שקניתי, אני רואה שאין יותר כלום על הרצפה. טוב, יופי, סיימתי. טוב, אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא, וזהו. אני עכשיו אלך לישון, אני עייפה. ביוש! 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 ביוש!